הייתי חודשיים, מכיר את כל החברים מהנפלא, פתאום הפסיק לענות. פתאום הפסיק לענות, זה כמו שהוא כתב לך מכתב, מאמי, נמאס לי, לא בא לי יותר, ואני גם פחדן בשביל להגיד לך את זה באמת, פנים אל פנים. דרך אגב, גם אני הייתי ככה הרבה פעמים. קורה, אנשים מפחדים מימותים. אז זה המכתב שהוא כתב לך. אז מה עושים עם מכתב כזה? מתקדמים. הלאה, לא מאשימים את עצמי, לא תוכנים את זה, מתקדמים הלאה. קיבלת מכתב פיתורים, לך תחפשי עבודה במקום אחר. כשאני בזוגיות אני תמיד מפחדת והוא לא אוהב אותי, למרות שהוא אומר ומנסה להראות מה עושה. כשאני בזוגיות אני תמיד מפחדת, זה אומר מה? את מפחדת שיעזבו אותך. את בחרדת נטישה, אז את צריכה לתת לצריך ביטחון. את הביטחון את צריכה לתת, זה שהוא אומר שהוא אוהב אותך, זה לא פותר את חרדת הנטישה. הוא יכול להגיד, אני אוהב אותך ואף פעם לא רוצה לקבוע איתך, אני מכיר כאלה מקרים. אז את לא מרגישה בטוחה, להפך זה מסר כפול שמבלבל אותך. זה סוג של גז לייטינג, אני אוהב אותך, אבל אין לי זמן להפגוש אותך. אז... לא, את צריכה להביא לעצמך תחושה של ביטחון. יכול להיות שלך יש בעת חדת נטישה מהילדות מפצע שלך, ואת צריכה לטפל בביסות הרגשי של עבודה. ויכול להיות שבמקביל, צריך ללכת אחורה ולראות שהוא באמת רודף אחרייך. ואם הוא באמת רודף אחרייך, זה ירגיע אותך, זה ירגיע את החדת נטישה, להגיד אני אוהב אותך. לא אומר כלום, אמירה היא לא אומרת כלום. כן. אם הוא לא מתחיל שיחות, אבל עושה לי סטוקים ברשתות חברתיות. אוקיי, בנות, זה מה שנקרא סטנדרטים נמוכים מאוד. הוא מסתכל לי בתמונות, הוא עושה לי לייק לסטורי, הוא דיבר עם חברה שלי ואמר שאני נחמדה, הוא בוא, אם אתה גבר, תבוא, תפנה אליי, תתחיל איתי. כשהם רוצים, הם עושים. לא, הוא עושה כל מיני דברים. זה כמו דייג שזורק חכה. ודג, אם הדג תופס את החכה, אז עכשיו אני לא אשם, נכון? אני לא אשם. הוא אומר, אם תקפצי עליו ותתחיל איתו, אז עכשיו הוא לא אשם, זה לא אחריות שלו. הוא לא רוצה להתחיל איתך עכשיו, ואחרי זה לגלו, שתגלי שהוא בעצם לא כל כך רוצה. אז מי שככה מתחיל איתך, זה לא מספיק. את צריכה להגיד לי, זה לא מספיק. בן אדם צריך באמת להתחיל איתי. כן. אחרי חצי שנה של זוגיות, הוא אמר שאנחנו לא מתאימים, האופי שונה, אני לא מצליחה להבין את זה. בואו. כשאנשים רוצים לסיים, אומרים כל מיני דברים. זה לא מה שחשוב מה הם בדיוק אומרים, מה הסיבה. כשאתה לא מספיק רוצה, אז פתאום האף שלה נראה לך גדול. כשאת לא רוצה אותו, פתאום הוא נראה לך נמוך, האף שלו נראה גדול. כשאת רוצה אותו, הכל נראה נפלא. גם הריח המסריח שלו נראה לך ריח מרגש. בואי, אז זה תלוי בכמה אתה רוצה. כשהוא יפסיק לרצות, אז הוא מתחיל להגיד, אנחנו לא מתאימים, אנחנו... זה דרך להגיד, הוא לא מספיק רוצה. זה מה שהוא אומר לך. אז תודה, אחי, עם כל הכאב, בוא נתקדם. איך להראות לו שאת רוצה משהו יותר מחברים טובים, הוא גם בעניין. כן, צריך להעז. בוא, צריך להעז. אם את דלוקה עליו ואתם חברים טובים, אז החברות היא כבר לא חברות, כי יש הסתרה. אז צריך להסתכן. כן, תראי לו. לא ירצה. תודה רבה, ספי, הבזדנו את הכל. צריך לסכן. בחיים אתה צריך להסתכן. אני הייתי מסכן, זה לא אומר שאת מתחנן. רק הראת. וראיתי מקרים, היה לי מטופלת כזאת, שאמרתי, תסתכני, תגידי לו, ועד היום הם ביחד. כן. הגיוני שבשבוע גבר יאבד משיכה ואהבה וירצה להיפרד. קודם כל, לא יאבד אהבה. בוא. בשבוע לא מאבדים אהבה, מאבדים משיכה. ב', לא צריך להתלב. זה שגבר נורא רוצה אותך בהתחלה, כי הוא נורא נמשך אלייך, זה לא אומר שהוא יתאהב בך ולא אומר כלום. ואם את נותן את עצמך, ואני לא מדבר במובן המיני, אלא בכלל, כבר קיבלת אותו לעבודה, כן, אז נמאס לו, ויש מין ישורון ויבעת, ואחרי שבוע הוא הולך. יאבד אהבה? מה אהבה? זה שהוא דיבר איתך בכל מיני מילים, נקנה קרוון וניסע ליוון ונהיה שם 3 חודשים בדייט הראשון, מחק את הטינדר מול הפרצוף שלך, את מי זה מרשים? מה את מתרשמת מזה? זה נקרא אהבה?